הגמרא בשבת למד ג עמוד א אומרת, באבון נבלות פה, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות, יתומים ואלמנות צועקים ואינם נשמעים. אומרת הגמרא, בגלל שאנחנו מנבלים את הפה שלנו, בגלל שאנחנו מוציאים שם רע על בני אדם, בגלל שאנחנו קוטלים עם הפה אנשים, כמו שאדם רואה ג'וק, שם עליו קי 9,000, הוא גמר אותו, אז זה נראה בינינו קל. אומרת הגמרא, באבון הזה שאתה גומר אנשים, אתה מוציא שם רע עליהם, אתה מדבר עליהם נגדם, מכפיש אותם, מוציא עליהם, גומר אותם, אם זה היה נכון, זה לשון הרע גמור. על אחת כמה וכמה שזה שקר, זה הפך המציאות, זה הפך ממה שאתה מדבר או שמעת. אז זה נקרא מוציא שם רע, ומוציא שם רע גרוע מרוצח. איפה זה מובא? גמרא, מדרש, רבנו יונה, שערי תשובה. רבנו יונה כותב מעשה מזעזע. היה אדם, הרס לו בחורה, התארס עם אישה. אומר רבנו יונה, הרס אותה, ואחרי שהייתה כבר נערה מאורסה, הייתה מאורסת לו, בתולת ישראל מאורסה, ילדה קשרה וטהורה, אומר רבנו יונה, פתאום מסתובב לו הקופסה, לא בא לו עליה, לא רוצה אותה. אבל כבר הרס אותה. אמר, טוב, איך אני אצא מזה נקי? איך אני מוציא את עצמי נקי פה מכל הכיוונים? מה אני אעשה? אומר רבנו יונה, על פי המדרש אומר, הלך, הביא שתי עדים, לקח שני עדים, הזכיר שני עדים, אמר להם, תקשיבו, אני חייב שתעזרו לי, נשלם לכם כסף. יש פה אישה שאני חייב להתפטר מנה. מה אתה רוצה להגיד? תגידו שהיא זנתה תחתיי, שתפסתם אותה באיזה מקום עם מישהו, ראיתם את זה בעיניים שניכם. טוב, בסדר, נגיד, מי אנחנו, מה אנחנו? תדרך אותם, הסביר להם, עשה להם תדרוך, יצא לדרך. הגיע לבית הדין, בבית הדין עומדים שני עדים. השני עדים מעידים. השופט היה חכם, הדיין היה חכם, מה אמר להם? אני רוצה עדות שלכם, כל אחד בנפרד. אתה תגיד לי מה אתה ראית ובאיזה שעה, באיזה מקום זה היה, ותספר לי בדיוק איך זה היה. הוא אמר לו, שעה כזאת, מקום כזה, ככה וככה זה היה. אמר לו, שמעתי, צא, תביא את השני. אתה תספר לי באיזה שעה, מקום וזה זה היה. הוא סיפר לו נוסח אחר לגמרי. רגע, רגע, זה לא היה בשעה כזאת? אומר לו, למה, מה הוא אמר לך? אמר, לא, לא, לא מה הוא אמר לך, מה אתה, אתה? מה זה עד? מה זה עד? מה אתה ראית? אני ראיתי ככה וככה, ראה ששני אלה לא תואמים, אם אין תיאום בין שני העדים, זה אומר שהעדים האלה פסולים. אומר רבנו יונה, נערה מאורסה, זאת שהעידו עליה שהיא זנתה, מה הדין שלה? סקילה. סוקלים אותה באבנים על שם שזנתה. עכשיו, אם העדות הייתה תואמת והדיין היה מקבל את העדות, אז היו סוקלים אותה והיא הייתה בעצם לא נהרגת, לא מתה, לא היה פה דין של אמת. מה זה היה נקרא? רצח. עכשיו, ישימו אותו במה? מה הוא עשה? איזה עבירות הוא עשה? יש דין בגמרא, בגמרא כתובות, יש דין שאם יש שתי עבירות, אז לוקחים את העבירה היותר חמורה ועל פי הדנים את האדם. כמה עבירות עשה פה אותו אחד? אותו בעל של... מה, איזה עבירות הוא עשה? ניסיון לרצח. זה ניסיון לרצח. אם היו מאמינים לעדים, היו רוצחים אותה. לא רצחו, אז זה לא נקרא רצח, זה נקרא ניסיון לרצח. מה העבירה השנייה? הוצאת שם רע לבתולת ישראל קדושה וכשרה. ומה אמרנו? שיש שתי עבירות, לוקחים את החמורה ועל פי הדנים.
אומר רבנו יונה, עמדו הדיינים ודענו אותו, ילקו אותו מלכות קשות. והמלכות היו על העבירה, מה הייתה העבירה החמורה שהוא עשה? הוצאת שם רע על בתולת ישראל כשרה. והם מפרשים אומרים, רגע, לא הבנתי, כמעט הרגו אותה. ואתה אומר שדנו אותו על הוצאת שם רע? אומרים, ברור, מה זאת אומרת? מה, אתה משווה רצח להוצאת שם רע? זאתי הלוואי היו רוצחים אותה, היה עדיף לה. זאתי הלוואי היו יורים בכיתת יורים, היה עדיף לה. אתה יודע מה זה בתולת ישראל כשרה? אתה יודע מה זה בחורה כשרה טובה? כל הרחוב, כל העיר, כל היישוב, כל העם, כל הקהילה ידעו עליה שהיא חס ושלום זנתה? זה עיר נרצחת כל שנייה! זה הלבינו את פניה! אומרת הגמרא, דע לך שהמשפט של אדם שרצח הוא לא גרוע כמו שהוא הוציא שם רע על בן אדם כשר. ולכן למה הלקו אותו במלכות? לרמוז לנו שמי שמוציא שם רע על בן אדם על אחת כמה וכמה כשר, כל החיים יהיו לו מלכויות, כל החיים יקבל מכות. מכות בכסף, מכות בילדים, מכות בהורים, מכות בבריאות, מכות בפרנסה, מכות בכל דבר יקבל מכות. למה אתה הוצאת שם רע על בן אדם ועוד כשר? לקחת אדם כשר ותימת אותו. לקחת אדם כשר ושחטת אותו. לקחת אדם כשר וגמרת אותו. עדיף היית רוצח אותו. כי לרצוח פעם אחת עדיף מלחיות נרצח, לחיות מת, לחיות מבויש, לחיות קירום זולות לבני אדם, עם פנים לבנות, לעולמי עולמים, זה הרבה יותר קשה. אומרת הגמרא בשבת למד ג', אומרת שאתם רואים אדם חולה, שאתם רואים אדם נהרג, נרצח, תאונת דרכים, שאתם רואים את כל האסונות והצרות, שאתם רואים עוד יתומים, עוד אלמנות, תדעו לכם, באבון נבלו את הפה, באבון הוצאת שם רע לבני אדם. על זה אומרת הגמרא, מתים אנשים, יתומים ואלמנות צועקים, ואינן נשמעים, אינן נענים. אם ראית דור של ריבוי אלמנות ויתומים, דע לך, יש הרבה הוצאת שם רע בעולם.